מדריך קוקו, אפילו לא ביקשתם, אבל נתחיל. אז קודם כל נוריד את הקוקו המפורסם של הביציים. קודם כל, קליל, נוריד. קודם כל מזרקים את השיער, כאילו בטח יש לכם ממש קושי. אם אין לכם קושי, צריך בלי קושי, כאילו, אבל מותר ככה. עושה, לוקחת את הגומיה ביד שלי. כאילו אתם אוספים קוקו. אבל הצורה שצריכה להיות מעוגלת, ככה, תופסים. ואם יש לכם שוונצים, לי לא כל כך, תעתקו את זה, מה שאתם עושים, עד שלא יעז לכם את הקוקו. וזהו, סיימנו. כאילו זה קליל מאוד, אבל עשיתי לכם ככה. אתה רוצים לראות את זה מהר? רואים?